ערוץ טוב, ברוכים הבאים. אנחנו ממשיכים לגולל את הפרשה שמרעידה את אמות הסיפים. חבר הכנסת אלמוג כהן שחשף פרשה ביטחונית לא פשוטה בכלל, ואז תכף נגולל בקצרה את הסיפור למי שלא יודע במקרה. עורך דין אפרים דמרי, אתה ממש אחרי הדיון בבית המשפט? שלום וברכה, כן? תודה שאתה איתנו. בשביל ערוץ טוב אני מוכן להפסיק הכל באמצע ולבוא להתראיין אצלכם. אני מתראיין ברכב אפילו, אבל באהבה. תודה רבה כל כך. רגע אחד של פרסומת וחוזרים. את הכאב על אובדן בעלי לפני שנתיים אי אפשר לקחת ממני. לא ישנתי בלילות, הייתי מוטרדת, לא היה לי תיאבון והגעתי למשקל של 40 קילו. בעבר לקחתי כדורי הרגעה, הייתי ממש תלויה בהם. היום, אחרי שנתיים של שימוש בזד מדיקר, השינה שלי רצופה ועמוקה. אני כבר לא לוקחת כדורי הרגעה בכלל. התיאבון שלי חזר וגם המצב רוח. זד מדיקר נותן לי כוח מכל הבחינות. אני מרגישה שהמכשיר הציל אותי ממש. אז גם אתם יכולים לנשום טוב יותר ולישון טוב יותר עם הטבה מיוחדת, מתחת לנגן. עורך הדין אפרים דמרי. יש הטבה, אני יכול להזמין מכשיר, אני יכול להזמין מכשיר כזה, יש הטבה. גם אתה יכול, אבל אולי נסדר לך משהו על זה שאתה כל כך בא לערוץ טוב. אז חבר הכנסת אלמוג כהן אמר, יש פרשה קשה כדי להשתיק אותו, אני מניחה שאפשר להשתמש במילה הזו. הלכו וחפרו, מצאו לפני 11 שנה פרשה שהייתה, נסגרה, חקרו, התביישו, הביכו את עצמם. אתה אומר בראיון הקודם בעניין הזה, אני הולך לבקש שיסגרו את העניין הזה, רק תעדכן אותנו איפה זה עומד לפני העניין של נכון, עכשיו? נכון. איפה זה עומד? עדיין עוד לא הגשתי את הבקשה, כי כמו שאת יודעת, היינו עסוקים אוקיי, כן. בלהגיש בקשה לביטול צו איסור פרסום שהגשנו בבית משפט המחוזי בבאר שבע, וממש היום, לפני שעתיים, עבור לבליון, על החלטת שופטת בית המשפט המחוזי באר שבע. השופטת בבית משפט המחוזי באר שבע התירה לפרסם את כתב האישום, כמובן עם מחיקות שונות כאלה ואחרים, אסרה לפרסם את שמו של אותו איקס, אותו סרן וואי, איך שתרצו תקראו לו, ואסרה לפרסם את השמות של האזרחים שאליהם הוא העביר את החומר הסודי. אוקיי? ולכן משם הוגש הערעור לבית משפט העליון, הוא כבר פורסם בתקשורת היום בשעות האחרונות, הוא פורסם בתקשורת, אנחנו ממתינים להחלטה של בית משפט העליון לקביעת מועד דיון, ואני מאוד מאוד מקווה שבאמת בית משפט העליון יסכים איתנו, לפחות לפי הפסיקות שלו, שבאמת זכות הציבור לדעת, ולא בדיוק מה שמעניין אותו שזכות הציבור לדעת, אלא זכות הציבור לדעת גם במקרים של מבוכה, וגם במקרים שיכול להיות שזה לא נעים למי מהצדדים במדינת ישראל, כי המבוכה היא קור הבא, ואת יודעת מה, כשאני התראיינתי בערוצי התקשורת השונים, גם בערוצי אתר אלה אפשר להגיד, שהתראיינתי שם, קראו לי הזוי, קראו לי קונספירטור, אמרו לי הלקוח שלך הוא בכלל משמיע קולות של חיות, זלזלו בנו כל כך, באמת בצורה יוצאת דופן, אין ערוץ תרעלה או תבהלה, שזה לא נבלע לו בגרון, אבל אנחנו עמדנו בשלנו, וכמו שאתם רואים, גם כשכתב האישום הוא מחוק, מדובר בפרשייה חמורות, אם לא חמורה ביותר במדינת ישראל. אדם, פלוני נקרא לו, שהתחזה לקצין מודיעין, הגיע למקומות הכי רגישים במדינה, זה אפשר לקרוא בכתב אישום, שאני חשפתי. כן. אמנם יש מחיקות, אבל אתם לא צריכים את המחיקות כדי להבין במה מדובר, בפרשיית ריגול חמורה, והכי חמור זה שהוא העביר את החומר לאזרחים, אם תסתכלי שם באחד הסעיפים, כתוב שהוא העביר את החומר לאזרחים. מי האזרחים האלה? לא יודעים. מה היה המניע שלו? גם לא נחשפנו. הרי אדם, לא קם בוקר אחד, שם לעצמו דרגות, ואומר, יאללה, בוא, אני עכשיו הולך של ריגול. זה לא, לא, מה המניע? מי עומד מאחוריך? חבר הכנסת כהן אמר בעצמו, אני הייתי במקומות האלה, הייתי חסוי, אני יודע שמישהו מפעיל את האנשים האלה, יש מישהו שעומד מאחורי אדם כזה, וצריך להגיד שאלמוג כהן, חבר הכנסת, מתעקש שיש עניין אמיתי של פגיעה אמיתית, וראינו דוברים נוספים באולפנים שאומרים שזה לא רק
הוא קיבל, משהו קרה עם זה, קרו עם זה דברים של פגיעה של ממש, כי אנשים מנסים מאוד לגמד ולהקטין משום מה, אבל עוד ראינו שכבר הציעו לו פסיכיאטר באחד המשדרים, וראיתי את חבר הכנסת כהן אומר, תציעו לי למי להעביר, לאיזה עמותה אני אתרום את הכסף שאני אקבל, תספר לנו קצת על זה. כן, תראי, יש על זה צו איסור פרסום, אז אסור לנו לדבר על זה, על המצב של אותו אחד, אבל מה שאמר חבר הכנסת כהן, יש בסיס לדברים שהוא אמר, אבל מעבר לזה, זה חלק מהעניין שאנחנו מגישים עליו ערעור לעליון, על המצב של אותו מרגל לכאורה. לא, לא, אבל אני לא מדברת על המצב של אותו מרגל לכאורה, שמיד פתרו את זה בלא קשיר, ואז נשאלו השאלות איך מישהו לא קשיר יכול לדעת בדיוק עם מי לדבר, איך להגיע, כל כך עמוק, כל כך רגיש, כל כך סודי, יש תהייה בעניין הזה, אבל הפסיכיאטר הוצא לחבר הכנסת כהן בשידורים, כשהוא דיבר את דברו ואנשים רצו להקטין ולגמד. אז יש תביעה גם בעניין הזה? אנחנו שוקלים להגיש תביעה בעניין הזה, אבל קודם כל אנחנו צריכים להתמודד עם בית משפט העליון, שאני מאמין שבימים הקרובים יקבע לנו דיון על מנת ש... על מנת ש... יטפל בעניין. את יודעת שאני מוגבל מלדבר, okay. כי יש צו איסור פרסום. אני הולכת איתך בעדינות כמה שאני יכול. אני רק יכול לומר לך, כמו שאמרתי ברעיון הקודם שלך, לפחות אתם היחידים, לא, אתם וערוץ 14 היחידים שלא קראתם לי חולה נפש או קונספירטור. חלילה. כן. אמרתם, אתם ממציאים, אתם עוזים, אתם מדמיינים, והנה, תקראו את כתב האישום. זו עבירה שבצידה גזר דין מוות. אז... וכתוב שם שהוא העביר חומר לאזרחים. מי היו האזרחים האלה? אני וחבר הכנסת כהן יודעים, אבל יש חיסיון, אסור לנו לדבר על זה. וברגע שיחשפו מי האזרחים האלה, המדינה תזדעזע עוד ועוד ועוד, הרבה מעבר למה שהזדעזעו עד עכשיו. אני רוצה לראות איתך יחד קטע ששודר עם אלה חסון. אם תוכל להתייחס בסדר, אם מעבר לזה אי אפשר, בסדר. אז אי אפשר. בואו נראה הקטע, בבקשה. ידיעה לדעתי היא מאוד מעניינת. אסיר ששהה עם הסגן שהתחזה לסרן, שמואשם בריגול חמור, הפרשה שהותרה לפרסום באופן חלקי, מספר לי בשיחות שהיו לו עם הקצין שמואשם בריגול, בהתחלה הוא לא ידע בכלל במה הוא חשוד אותו שותף שלו לתא. הקצין העצור שאל אותו כמה אפשר לקבל שנים על בגידה, דיבר איתו הרבה על הכיבוש הישראלי, מתח ביקורת, רק בוא נגיד שאין קשר למצולמים בתמונה, לאירוע. מתח ביקורת חזקה על ה... על העובדה שישראל היא כובשת את עזה, והתנהג בצורה שפויה לחלוטין. אי אפשר היה לחשוב שמדובר באדם שהוא, יש בו משהו לא תקין או לא בריא, או רק נבקש מהבמאי להראות גם וגם, בבקשה. אי אפשר היה לחשוב שמדובר באדם שהוא לא בריא. הוא סיפר לאותו אסיר שהוא עורך דין, השתחצן שמשפחתו חזקה במיוחד, נקב בשמה של דודה שלו שמקושרת מאוד, הוא ציין גם את שמה של הדודה, בלילה הוא קרא ספרים ופתר תשבצים. בקיצור, אנחנו מתבשרים בימים האלה שהוא עבר בדיקה ואבחון פסיכיאטרי, ונקבע שמצבו במצב מסוים, אז לא שאסיר הוא בוחן פסיכולוגיה, אבל הוא אומר שהוא התנהג שפוי, והיו לו דיבורים קשים מאוד על המלחמה ועל הכיבוש, וכולי, אחר כך שהתברר שזהו, כבר האווירה שם הפכה להיות אווירה לא הכי טובה מבחינתו. את בטוחה שזה היה? מצבו במצב מסוים, זה מה שמותר לומר? כן. אוקיי. אכן. אתה לא יכול להרחיב מעבר לזה, אני מבינה. ממש לא, הייתי מאוד רוצה להרחיב. אנחנו כל כך רוצים גם. הערכה שלי, תראי, הערכה שלי שבית משפט העליון, צריך להתערב, אם לא בפרסום שמו, אז לפחות בפרסום אותם אזרחים. כי אני לא ביקשתי לחשוף את התוכן, כי כתבתי בעירור שלי, שחלילה הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה לפגוע בביטחון מדינת ישראל. ולכן, אם התוכן פוגע בביטחון מדינת ישראל, אנחנו לא מבקשים לחשוף אותו. אנחנו מבקשים לדעת לאיזה אזרחים החומר הגיע.
ומה היה המניע? מניע כספי, מניע אידיאולוגי, מניע רומנטי, כל מיני דברים, לא יודע. אין דבר כזה שאדם עושה את זה בלי מניע, לא קיים. תסתכלי בכל תולדות פרשיות הריגול, ברור. בכל העולם, בסדר? לא בארץ. כן. יש מניע מסוים. תמיד. תגיד, כלכלי, משהו, אני יודע מה, רומן, פיזי, משהו, צריך שיהיה איזשהו מניע. אין, זה הזוי שאין מניע. זה הזוי שלא נחשפנו למניע. אנחנו רוצים להיחשף למניע ולאותם אזרחים שקיבלו את החומר. אתה יודע מי זה? אין ספק שהחשיפה, החשיפה של איילה חסון, בוא נגיד ככה, היא די מדויק. זאת אומרת, בכיוון נכון, אני אומר את זה בזהירות. אוקיי. Okay. בכיוון נכון, המידע שאיילה הביאה זה בכיוון מאוד מאוד נוטה לכיוון הנכון. אנחנו ככה. נבין בין המילים שאתה לא אומר וכן אומר, אני חושבת שאפשר להבין היטב. אתה, בלי לומר מי היא, אתה יודע מי זו הדודה המקושרת שכולם מהבוקר שואלים מי זו אכן, הדודה? כן. אכן כן. כן. גם זה ירים לנו את הגבות כן. כשנדע? כן. כן? מאוד. וואה, אני... חסרת סבלנות כבר, אבל אני רוצה להבין מתוך הדברים שאתה אומר את הפרט הבא. האם היה נחשף איזה מידע הוא עבר, עצם האמירה איזה מידע הוא עבר, כבר היה בה כדי לפגוע בביטחון המדינה? כן, התוכן של המידע אמור לפגוע בביטחון המדינה, ולכן אנחנו לא מבקשים לחשוף אותו, אנחנו לא רוצים לפגוע, לא בחיילי צהל חלילה, לא במוסד, לא בשבק, לא באמן. אנחנו חרדים לביטחון מדינת ישראל, חרדים מאוד. אומר, אנחנו לא רוצים לחשוף את התוכן. ייתכן, כי אנחנו ידענו כמה פרשיות, לא בחול, אלא כאן, שהיו לא פשוטות בכלל, ואתה אומר שהסיפור הזה קשה אף יותר מהן? אני מציע לך לקרוא את כתב האישום המחוק וסתביני. כתב האישום המחוק שלעצמו, פרשיית ריגול בעייתית מאוד, קשה מאוד, לדעתי מתולדות מדינת ישראל, אני חושב, כן? פרשת ריגול לא פשוטה בכלל, ולפרשת ריגול לא פשוטה בכלל יש מניע, אנחנו רוצים לדעת מה המניע, אנחנו רוצים לדעת איזה אזרחים קיבלו את החומר, אמנם כתוב שם בכתב האישום משהו הותר לפרסום, קיבלו אזרחים ואנשי צבא לא מורשים, כן. אנשי צבא לא מורשים, את יודעת מה, אפשר קצת טיפה להתייחס בסלחנות, כי הוא לא איש בטוח. צבא, אוקיי? גם לא בטוח, אמרתי, נכון, אבל אזרחים, חייבים לחשוף את אותם אזרחים שקיבלו את המידע הזה, חייבים. אין מצב שמי שחקר אותו לא יודע מי אלו האזרחים שקיבלו את המידע הזה. אז אני רק יכולה לבקש שתמשיך להגיע עם הפרטים הבאים. בעזרת השם. בעזרת השם כאשר ייחשף. תודה רבה על המאמץ. ואתם תמשיכו להיות טובים, ותמשיכו להיות ערוץ טוב, ותמשיכו לשדר את האמת, ותמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים בלי צנזורה. בלי לחשוב שכשאנחנו טוענים טענות אנחנו עזויים. אנחנו לא. הנה עובדה, הוכחנו לכל מדינת ישראל, ולא אתם. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום. חשפתי לכם את כתב האישום. במאמץ גדול, כן? חשפתי את כתב האישום. קחו אותו ותבינו לבד. תראו במה הוא מורשם. עורך דין אפרים דמרי, חזק ואימץ. בשורות טובות. על העבודה הגדולה שאתה עושה. תמיד תתקשרי אליי, תמיד תזמיני אותי, אני בשמחה אתראיין. אני ממשיכה, הנה. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. אז אנחנו נמשיך לעקוב, כמו שהתחלנו במשדר הקודם, שאני ממליצה מאוד לצפות בראיון הקודם עם עורך דין אפרים דמרי על כל הפרשה. תחפשו את זה בערוץ שלנו. ונמשיך לעקוב בעזרתו, בעזרת השם. מוזמנים להצטרף ליחידה, מועדון הצופים שלנו, לקבל הטבות מיוחדות, ראיונות מיוחדים, אפשרות לשאול אתם בעצמכם את השאלות שמעניינות אתכם במיוחד. היחידה, פרטים מתחת לנגן, להתראות.